יש אלה שיודעים מה מצפה לנו, אבל הם שותקים כדי לא לעורר בעלה. יש אלה שלא רואים את כל התמונה של המתרחש. שניהם לא מצליחים להבין את העיקר. הסרברוס האקלימי, האויב המשותף של האנושות, מתחזק מיום ליום. אסונות טבע מתגברים בקרוב, ימחקו את כולנו מעל פני כדור הארץ. נשאר לנו מעט מאוד זמן לשנות את הדברים ולהציל את חיינו. אני מכיר מדענים שאיבדו הכל בגלל שהם דיברו על זה. אני מכיר מדענים שאיבדו את חייהם בזמן שניסו להפוך את האמת הזו לזמינה לכולם. אני ג'ון אהן, אני מדען, ואני אישית הותקפתי על האמת. עשיתי את הבחירה שלי. אני פועל כדי שלאנושות תהיה הזדמנות לשרוד. צעד מכריע לקראת הישרדות האנושות יעשה במשבר גלובלי. יש מוצא, הפורום הבינלאומי, ב-22 באפריל 2023. אנחנו עושים כמיטב יכלתנו, אבל זה תלוי בך אם העולם ישמע את האמת. זכרו, כל יום של חוסר מאש יעלה לנו בחיינו. אם אתה מעריך את חייך ובוחר לשמור על העולם הזה, בוא לפורום הזה וסיפר לכולם עליו.